סכין. זו סכין שאני קיבלתי, מתנה, לכבוד יום ההולדת. אוכל להדגים לך כמה פעולים לכבוד הבת היפהפייה שלך, כדי שתראה ותתרשם. וואו, תיזהר. כן, חתכתי איתה גם שניצלים. יפה, מאוד, גבר. בוא, בוא תהרוג אותי. אני אכליז את זה לפה, כי זה נראה לי מסוכן לך מידה בשבילך. אני רוצה להכין עוגה. עוגת תפוחים. אני רק אשים רגליים פה, כי להרגיש יותר נוח. והעוגה חייבת להיות מתכון טוב טוב. כן, מתכון. אני רוצה תפוח. תפוח לאכול. טעים, טעים, טעים. אתה רוצה גם? כך. אני לא מאמינה. בתוך הזה, אתה ואת הכובש שלך חסר את כל העוגה. אני אשם שסתומה, אמרתי לך לשים את 50 מעלות, שמת 5,000, ואת לא מבינה בבישולים. מצחיק אותי מאוד. מה זה? הלו. אני לא יודע לשחות. באמת. ג'קי, אחי. יכול לקפוץ. ולשחות. בלי מצופים הפעם. אבל זה רחוק לי, רחוק. שטויות, אני עשיתי את זה פעם, מאה פעם, גם אתה יכול. קפוץ. לא. קדימה. טוב, נו בסדר, אבל בלי... קפוץ! אחי, זה ריח. תסתכל, תריח. פה, מה, למה זה? אני יודע למה זה צריך... מותק. מה? הוא לא בשבילך. אני אומר לך את זה רק, נכפת לי. טוב, אני... אם את לא... תקשיב. ביי. אני... מתאבק!